עוד מעט. אבישי בן חיים כאן באולפן, שלום. אהלן. אתה יודע, בסוף בסוף אתה מסתכל, אתה יודע, שם רגע בצד את הפן הפלילי, כן או לא. ציבורית, כשאתה שומע את זה, זה צורם. לא, ציבורית שאני שומע את זה, אני שומע משהו אחר. אני מבין את הסיפור שמדובר פרשת רדיפה, אנחנו רואים, שים לב, איך כל פעם לפני בחירות, באיזשהו כוח שמימי, הם מסדרים את הדבר שיהיה להם קמפיין נגד נתניהו. בחירות 2019. לא, מי שסידר את הבחירות עכשיו זה נתניהו. לא, אבל תראה, זה יוצא, זה משמש אותם. זה משמש. 2019, כתב החשדות בפברואר, בחירות מיד באפריל. לא, אבל זה לא הוגן לעשות את זה. הדיון הזה לא נקבע אחרי שנקבעה מערכת בחירות. הדיון הזה נקבע כבר לפני הרבה מאוד זמן. הבחירות הלכנו בגלל שהליכוד רצה מאוד ללכת לבחירות, ובצדק מבחינתו. אבל אי אפשר להאשים עכשיו את מערכת הבחירות בציטוטים האלה. אנחנו אחרי 14 עדי תביעה, אני חושב. כל מי שעקב אחרי המשפט הזה באמת יודע שמדובר בפרשת רדיפה, לך רק לנקודה אחת שאמרתי, כתב אישום שמוגש ב-28 בינואר 2020, כשנתניהו נמצא אצל טראמפ, ערב עסקת המאה שהם עומדים לחתום, ואז רצים להגיש נגדו כתב אישום. זה ראיה ברורה לכל אדם ישר, רגע, שמדובר בפרשת רדיפה. אתה בן אדם אגון, אני שואל אותך אם אתה חי בנוח עם זה, שנתניהו קיבל מתנות לפי כתב אישום ב-700,000 שקלים? אני אומר לך עוד פעם, אני כשאני רואה שיש חקירה על נתניהו קיבל סיגר, ואין חקירה על הפרשה החמורה שהאלה חסון חשפה על בנט, אני מבין שמשהו פה לא בסדר. אני מבין שיש פה משהו אחר, ושהדבר הזה אי אפשר לשתף איתו פעולה. אם היה על כולם, היינו אומרים בסדר, בואו נבדוק ובואו נעשה השוואות. זה היה נתניהו הסיפור של הבית, כבר מזמן הייתה נפתחת חקירה. אני חושב שזה ברור גם לך. טוב, תודה רבה, שייר איתן.